של יוצר, זמר, מוזיקאי, שנקרא טרוי. מתוך אלבום שמדבקה עליו אומרת, Best Music for Sex. ולמה אני אספר לכם את זה, כי אנחנו הולכים לעשות היסטוריה קטנה. ברגעים אלה, טרוי מקליט אלבום חדש, אי שם באולפנו בחיפה. ואני עומד לפרוץ לתוך האלבום שלו בשידור חי ולהשתתף באלבום שלו שיצא בקרוב מתוך השידור כאן ברדיו תל אביב 102 FM ברדיו חיפה 107.5. שלום טרוי. היי דה. הלו, הלו. מה קורה? באיזה שלב נמצא האלבום? אנחנו בתל אביב דווקא בקיצ'ר, שזה אולפן מצוין. טוב, אז תהיתי בכל ההקדמה. החיפאים נמצאים פה לשירותך. אוקיי, אז מה עושים? אף פעם לא השתתפתי בשידור חי באלבום של מישהו. We will record you. Now, I would like to introduce the guest from Britain, Giles Howe on piano. שלום. שלום. How are you? Very well, thank you. How are you? I'm okay. השאלה אם הוא מכיר את השיר שלי מהפכה, חשבתי לעשות גרסה אקוסטית עייפה לשיר מהפכה. Do you know Revolution of Yoav Kutner? לא. So now you will hear the Revolution of Yoav Kutner. The acoustic version. Okay, cool. Revolution is... Hired version of מהפכה. Fantastic. Are you ready? We have on guitar Zohar Paz from Israel. Zohar? זה הולך ככה. נמאס לנו מהזקנים, נמאס לנו מהחולים, מהפכה. מהפכה. איפה הרוקנרול? איפה החיבושיות? איפה הרולינגסטון? הכל מת, הכל נגמר. די, זה עבר. די, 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 די. מהפכה. מהפכה. Let's do it. מהפכה, יא. Yo, good man. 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 Yo, good man.
Yeah.